הראש אני פתאום מבין, אני פתאום מפנים דברים שלא להאמין. לא חשבתי על זה קודם, מרגיש כמו מודם 56 עולה על סודם, מנסים להתנקס כמו דמוניזציה של המוח. אתה יכול לברוח, כמו תמיד השאלה במי אפשר לבטוח בי. אני מבין שזה מצב אומלל, אז משנה את המקום ומשנה את המזל. זה בלתי נסבל, ומי בכלל צריך את הדיגיטל? אני נגעל מכל מה שניסים משאל אומר, אז מי בכלל צריך את הפריים טיים תגיד? אני רק שם דיסק טוב שתמיד גורם לי להגיד וזה גורם לי להגיד את הכל במקום, לנקות המדף של השבט מחדש, כי יש ניצוץ שוב. נמאס לי רק לשבת על הסלע ולקצות שום דבר. היום ואז מחר יגרום לי להבין שעוד לא מאוחר. תופס את הכפת, תוקף את הקטע בטקטיקה מטורפת, שקר את הרקטה ברגע לכאן, נבדוק אותה שוב. הסברתי 100,000 פעם, השמחה אותה שוב. זה הוויברציות שבאות ללא תשלום, לא יותר חזק מסומו, אבל פרסתי את השטח שאנשים עוד לא חצו בו. צדקו, לא אמרו שאין דבר שאנשים עוד לא עשו. לא תמיד אותו דבר, אז אני שם את הגבול פה. תראה לי בן אדם שניסה לבנות להקה שאין המכנה משותף, כנה מלוטש לראות מסאונד כזה משופשף. אני מוקף בפאנק, תמיד גורם לי להגיד אני נופלת אל תוך הגרוב, והראש ממשיך להסתובב מהר שוב. זה שום דבר אבל אני בהיי, לא מסתכלת אחורה, מתמקדת על הדילמה. תראה מה היא מנסה לעשות לי, כי זה השבט שאתה פשוט לא יכול בלי דברים שלא להאמין לה. יאו, איך לא חשבתי על זה קודם. הם אומרים לי שהסוף קרוב, אני בוחר שלא לשמוע טוב. אל תמצמץ, אתה תפסיד את השואו, אתה מקשיב, אני תמיד בפרונט, וזה השבט.